כן, אתה מוכן בבקשה להשאיר קצת מהרגליות ולא לחסל את הכל? זה ארוחה מפסקת שלי. כן? כן. אתה מתכוון עצום? רציני? כן. באמת? אז למה לא אמרת לי? אני הייתי מכינה אוכל. הייתי הולכת לקנות קרפיונים, והייתי חובטת בהם באמבטיה, הייתי שמה אותם במים, ושמה הם גפילטה פיש ומרק עוף, צימס, ארוחה כהלכתה, כמיטב המסורת. אני בסדר, הרגליות זה אחלה. רק צריך כוס מים ואני מסודר. הצום כולל שתייה? כולל הכל. כן? גם לא ישונים? אסור להדליק אש, זה כמו בשבת. יש 5 איסורים ביום כיפור. אוכל, שתייה, סיכה, איסור נעילת סנדל, אסור נעל היאור, ותשמיש מיטה. תחזור רגע אחרי המילה הזאת. תשמיש. תשמיש? אסור תשמיש? אסור. מה, אסור בכלל תשמושים בכיפור? אסור בכלל תשמושים בכיפור. ממתי? מתמיד. גם לא תשמושון קטן? לא. תשמושון. תשמושון לא, קטן. נו. קטן. אתה בחור אכזר. תדע לך שלאונרד כהן, שהוא הכי מדחדך, הוא הכי עושה לי את זה. היה לי אותו בקסטה. נזקקת לקסטה. קסטה. כן, בשביל... היה לי איזה חבר שהכין לי ככה בשביל האווירה, כל מיני שירי סיקסטיס כאלה. וכל פעם שאני שומעת את הקסטה הזאת, יש לי התניה. הקסטה הזאת שימשה אותי מאוד יפה פעם. אז תדע לך. אני הולך להתקלח. אמרת שאסור סיכה.